מה נשמע אנשים, והיום משהו ממש ממש מגניב, חוברת צביעה ללא צבע, חוברת לילדים שפשוט ממלאים בעט המצורף מים, בטוש המצורף מים, וכשהוא מרטיב בעצם את הבד, זה עשוי מסוג של בד, אז השכבות נצמדות, השכבה נהיית שקופה, ואז רואים את הצביעה שיש מתחת לזה. זה עלה לי בערך איזה 4 דולר באיביי. מגיע עם 4 ציורים. תיווכיות כפי שאתם רוצים שמים לב. נמלא בית מים. בטוש. וזה בעצם מרטיב את הבד, ואז הוא נהיה שקוף ומראה את השכבה שמתחת לזה. ילדים קטנים יאהבו את זה. זה לא מלכלך, היות והם לא באמת צובעים פה. ולאחר ששמים את זה בצד וזה מתייבש, זה חוזר כמובן להיות לבן ולא שקוף. אם אהבתם, תרשמו לערוץ ותעשו לייק. שתפו, להתראות.